только тишина. Первое, что хочу, меня попросили в Америке помолиться за семью Змитрук, аля мишпаха Змитрук, ше бен адам тезвонер, ше холе, не роце, ше ребе неварех, ше еш бриу, ше хол беседер, бейврит. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב משה דוד ושלמה הוא יהיה ברך וירפא את השם? השם פוטר. פוטר? כן. וצביטרוק. השם יברך אותו בזכות העברות דמעות, בזכות הצדיקים, בזכות אבני אברהם, בזכות אבני אברהם, שיהיה לרפואה שלמה בתוך שאר עם ישראל ולא בכל המשפחה ובכל עם ישראל, שכולם יהיו בריאים וחזקים ושמחים. אמן. השם יעזור באמת הירש ואשתו, וכל המשפחה, וכל הקהל הקדוש, וכל העם ישראל, שכולנו בריאים וחזקים ושמחים, ונזכה לכתיבה וחתימה טובה, ושנה טובה ומתוקה. אמן, אמן, אמן. ופה, אני רוצה שרב מברך על המשפחה של בן שלי, יוסי ולודם, שהכל יהיה בסדר. מי שברך אברהם, אבותינו אברהם של יעקב, כמו שאמר דוד שמו, הוא יברך את יוסי בן... בן חירש, יוסי בן חירש ולודם. לא יודעת שיהיה לו כתיבה וחתימה טובה והצלחה בכל העניינים ושנה טובה מבורכת הוא וכל המשפחה שלו וכולנו וכולם שיהיה לו וכולם גפן גדול פרנסה מטה אמן אמן שיפתוק טרציה יסקה ג'ו עדיין נשאורה זהו נשאורה